זו הקריאה המפורשת ביותר, הבוטה ביותר והמשמעותית ביותר שנשמעה עד כה מארצות הברית. Prime Minister Netanyahu has lost his way by allowing his political survival to take the precedence over the best interests of Israel. At this critical juncture, I believe a new election is the only way to allow for a healthy and open decision-making process about the future of Israel. צ'אק שומר, הדמוקרט הבכיר ביותר בקונגרס, בנאום מעל דוכן הסנאט, קורא לישראל להחליף את נתניהו. הוא השווה בנתניהו לאבו מאזן כמי שמהווים מכשול לשלום, וגם לא היסס לקרוא ללחץ אמריקני מפורש על ישראל. If President Prime Minister Netanyahu's current coalition remains in power after the war begins to wind down, and continues to pursue dangerous and inflammatory policies that test existing US standards for assistance, then the United States will have no choice but to play a more active role in shaping Israeli policy by using our leverage to change the present course. לא מדובר במתנגד או במבקר של ישראל, להפך, צ'אק שומר בנה לעצמו קריירה כידיד של ישראל, כמי שנחלץ לעזרתה פעם אחר פעם. As the highest ranking Jewish elected official in our government and as a staunch defender of Israel, I rise today to say unequivocally, this is a grave mistake for Israel, for Palestinians, for the region and for the world. הדברים של שומר הרעידו את המערכת הפוליטית האמריקנית. הביקורת על ישראל עברה מהשוליים הפרוגרסיביים אל הזרם המרכזי. To call for the removal of a democratically elected leader of Israel. This is unprecedented. We should not treat fellow democracies this way at all. שגריר ישראל בארצות הברית מייק הרצוג הגיב, ישראל היא מדינה ריבונית. דבריו של שומר, הוא הוסיף, מזיקים למטרות המשותפות שלנו. בליכוד היו מפורשים יותר. ישראל היא לא רפובליקת בננות, אלא דמוקרטיה עצמאית וגאה שבחרה בראש הממשלה נתניהו. מצופה מסנטור שומר שיכבד את הממשלה הנבחרת של ישראל ולא יחתור תחתיה. והלחץ על ישראל מגיע מעוד כיוונים. הממשל האמריקני הכריז על עוד סבב של עיצומים נגד מתנחלים קיצוניים המעורבים באלימות. אחד המשתתפים כאן, צבי בר יוסף, הוכנס לרשימת העיצומים, וכן שני תושבים נוספים. והפעם ארצות הברית מטילה עיצומים גם על שתי חוות שמהן יצאו פעולות אלימות של מתנחלים. These three individuals and two entities were sanctioned because they have engaged in repeated violence against Palestinians and in some places Israelis too. Extremist settler violence threatens peace, security and stability of the West Bank. הביקורת והצעדים נגד ישראל מגיעים מכל כיוון בממשל ובקונגרס האמריקני. ביידן מקווה שהלחץ יבלום פעולה ישראלית ברפיח, אבל נתניהו אינו מרפא. יש לחצים בינלאומיים בעצם למנוע מאיתנו מלהיכנס לרפיח ולהשלים את המלאכה. כראש ממשלת ישראל אני עודף את הלחצים האלה. אנחנו עושים את זה בהצלחה כבר 5 חודשים, זה זמן סי בתולדות מלחמות ישראל. אני אמשיך להדוף את הלחצים, אנחנו ניכנס לרפיח, אנחנו נשלים את חיסול יתר גדודי החמאס, אנחנו נחזיר את הביטחון ואנחנו נביא את הניצחון המוחלט לעם ישראל ולמדינת ישראל. נתניהו מבהיר כי ימשיך לעמוד בלחץ הבינלאומי, אבל מיום ליום הוא מאבד עוד חברים בארצות הברית. נתן גוטמן, וושינגטון.